כן, אתה יכול להרים את זה. באמת? כן. יואו. זאת אומרת, בעצם לקחתם את פטר והזה והכנסתם לתוך ההמון האסיד. של הקומפוזר, אה? טובה. וואלה, עשוי בצורה מדהימה. לא צפוי. זה אחד הדברים הכי משוגעים שראיתי פה במזמורת בצלאל. זה ממש ממש מגניב. מדהים. כל הכבוד. זה אדיר. זה פשוט טוב.